קארמה זה עבר. אבל אם זה עבר, אז זה לא קיים. נכון, אין קארמה. מה שאפשר לראות, שבעצם הקארמה היא איפה, היא בגוף המופשט, לא? הנה, הוא אמר. כל הגוף המופשט, transmigrate, נע, to other bodies, לגופים אחרים ועולמות. על קארמה היא לא בגוף הסיבתי. הגוף הסיבתי הוא הסיבה לגוף המופשט והגשמי. קארמה היא רק במופשט. כשההזדהות עם המופשט נעלמת, את חווה את עצמך. איפה הגוף הסיבתי? לא קיים. ככה הוא נשרף. יש משהו שמבלבל אותי קצת, בגלל שהמושג מופשט מקבל כאן גוף גשמי גם כן. חושים. הגוף הגשמי... זאת אומרת, המושג מופשט כולל בתוכו גם את המוחשי. נכון, כי זה לא מבלבל, כי בעצם החוויה זה שהאובייקטים של העולם... ואנחנו כשאת מזוהה עם המחשבות, האובייקטים של העולם הם במחשבות אצלך. נכון, אז זהו, צריך לשנות כאן את זה. ואז נתחיל לראות שבעצם מה שנראה לי גשמי, הוא בעצם מופשט. לא, כאן יש לעבוד אצלי בכל אופן. זה להתחיל לזהות שזה אוריה פנימית. תראי, תיארת שראית את עצמך, וראית סבא, כן? והכל היה במופשט. באותו רגע זה היה עולמך. נכון. זה אומר, זה היה אובייקטים ממצב עירות, ששיחקו בתוך מצב מופשט, חלום. והם נראו לגמרי ממשיים. וככל שאת רואה, ומשהו משתנה, יש יותר ראייה פנימי, פתאום ראית שזה בכלל מופשט. ראית שזה תמונה מנטלית, כן? לעומת מצב שאני מזוהה עם המחשבות ואני יושב בשקט, בין אם עם עיניים פקוחות או עיניים סגורות, ויש תחושה שאני בתוך סיפור, אז אני בתוך סיפור, זה אומר באיזה רצף של אירועים שיש בהם גם עוד אובייקטים, נכון? כי בשום סיפור אני לא אהיה לבד בלי שום אובייקטים. אחרת אין סיפור. נכון. זה אומר, זה נראה לי לגמרי אמיתי באותו רגע. אז הוא אומר, הגוף הגשמי הוא לא מודע. הגוף המופשט הוא רוכב, הוא מוזן, הוא נע על כאב. הוא אומר, למה הוא רוכב על כאב? זה רוכב על כאב, תחשבו על המושג, מה זה אומר. בשביל להיראות אמיתי, מה הוא צריך? כאב, כמו לרכב על משהו. מה זה לרכב על סוס? בשביל לרכב אני צריך סוס? בשביל לרכב עליו? בשביל שהגוף המופשט ירגיש שהוא אמיתי וממשי, הוא מה הוא מחפש? כאב. למה לא נעה? זה הצד השני של הציר. רק כי הנה, כל הנאה מובילה לכאב. הנאה היא רק היעדר כאב, רק בעצם גם הנאה, יש בתוכה סוג של כאב. ובואו נראה למה הוא רוכב על כאב, כי אני הזה, מה מניע אותו, רוצה. מה זה אומר? רוצה את מה שאין. זה לא כואב? תגידו לי, כשאתם רוצים משהו שאין, זה לא כואב? אם מקבלים אותו, לא. לא, תקשיב מה ענית. רגע. אתה רוצה את מה שאין, זה לא כואב? אתה אמרת, אם מקבלים אותו, רק לפני. אז זה יכול להיות שנייה. רק באותה שנייה, אם תעשה פריז. נכון. טוב. כן? והשנייה הזאת מתארכת, יכול להיות מזמן מאוד ארוך. ולפעמים הוא לעולם לא מתממש. ומה שבאמת רוצים לעולם לא מתממש. כי מה רוצים? לנוח בתוך העצמי. זאת אומרת, זה נותן את התנועה. כן. ואז אם אנחנו מסתכלים, ההזדהות היא בעצם רוכבת על כאב, ואז כל אחד יתחיל להסתכל
איפה בעצם אצלו הוא מחפש דרמה, סיפורים וכאב, כי הוא ניזון מזה. הישות הנפרדת ניזונה מזה, היא צ'וקולד, סופלה, וזה. דברים אחרים. אוקיי. ופה הגוף הסיבתי is unreal, לא אמיתי. ואז הוא ממשיך. These are opposite of the being, knowledge, bliss, nature of the self. זה אומר, כל שלושת הגופים האלה הם ניגודים מהמצב של being, שזה, מה זה being? להיות. כן, זה להיות, רק להיות מה? מי שאתה. כן, להיות מי שאתה, להיות זה ממשי, החוויה עצמה. לא אני חווה, החוויה עצמה, הוויה עצמה, ידיעה עצמה, ושידיעה זה ידע, bliss nature זה בעצם שלווה, עושר, עילאי. של עצמך. Therefore, the self must be different from this. לכן העצמי חייב להיות שונה משלושת הגופים האלה. בוא נלך לגוף הגשמי. זה שונה או נפרד? שונה. Different. פה, כי זה באמת שונה. פה הוא אומר, הגוף הסיבתי הוא לא אמיתי. כי הוא אומר שהעצמי הוא מנוגד או שונה לו, נכון? הוא אמר, these are opposites, אומר מנוגד. המצב, שלושת המצבים מנוגדים לעצמי, והם שונים מעצמי. זה אומר, העצמי הוא ממשי. והעצמי זה ידע. ופה הוא תיאר את הגוף הסיבתי, indescribable ignorance. בורות שהיא בלתי ניתנת לתיאור. זה בדיוק הפוך. זה חושך ואור. כן? אפשר להקיש אחד על השני. כתוצאה מהפכים. נכון. דרך השלילה. נכון, אפשר. דרך הלמינת. כן. ופה הוא אי אפשר לתאר אותו. הוא לא אמיתי, הוא לא אמיתי, והוא לא אמיתי. והעצמי הוא ממשי. הוא האמת היחידה שאפשר לחוות ולדעת. כן? אז נעצור בזה, בעצם נגענו בה עד עכשיו, הוא פתח רק את שלושת הגופים, הגשמי, מופשט וסיבתי. הוא תיאר גם שיש חמישה כיסויים ושלושה מצבים של חלום, של עירות, חלום ושינה עמוקה. תראו שהוא הולך לפי סדר, נכון? הוא הולך מבחוץ פנימה. גשמי מופשט סיבתי, הוא הולך חמשת הכיסויים, זה הולך מהגוף, אנרגיה, אגו, בודי, שזה אינטלקט, ובליס שהוא נחות. שהוא תלוי בדבר. כן. והוא הולך עם שלושת המצבים, שזה מצב עירות, חלום ושינה עמוקה. בסדר? Mm-hmm.